כולם אומרים אני ראש קטן, אז יש צפיפות בחדרי מיון ומצוקת רופאים. אז הנתונים אומרים שאנשים מתייבשים 5 שעות בממוצע בזמן המצוקה. זה מאוד כואב, אבל מי אני שאני אשנה את העולם? אז אני הייתי, התייבשתי, המתנתי וסבלתי בחדר מיון. ואחרי שאמרתי אז מה? חשבתי איך כן אפשר לשנות את זה. פעם חשבתם למה קוראים לזה חדר מיון? כי בחדר מיון ממיינים את החולים, והמיון הזה זה משהו שמסרבל. הכל נהיה מסורבל יותר. אז אולי אפשר לקצר הליכים? הלכתי ושאלתי כל אחד ואחת שחיכו איתי במיון. לא הרבה אנשים, סך הכל 87. וכולם ידעו בדיוק לאיזה מחלקה הם צריכים להגיע. אז למה באמת כל הסרבול הזה? אתם באמת חושבים שזה לא יעבוד? עובדה, יד שרה פתחו חדר מיון בירושלים. וראה איזה פלא, השיטה עובדת. אין המתנה, אין תורים. רוצים לדעת מה הסוד? פשוט מאוד. הרופאים יודעים בדיוק לאיזו מחלקה להפנות אותך, ומהר. שלא תצטרכו. אבל אם כן, אותו דבר, רק הרבה יותר מהר.